בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים ונביאים לאנשי משועל לאנשי כנסת הגדולה. הם אמרו 3 דברים העולם היו מתונעים בדין והעמידו תלמידים הרבה ועשו שיח לתורה. שמעון הצדיק היה משרי כנסת הגדולה. הוא היה אומר על 3 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. וראה אלוהים את האור כי טוב, והבדל אלוהים בין האור בין החושך. יוסי בן יועז חסדה ויוסי בן יוחנן. יוסי ירושלים קיבלו מהם יוסי בן יועזר איש צרדה אומר יהי ביתך בית ועד לחכמים ואבס מתאבד באפר רגליהם ואבס עוטה בצמיים דבריהם. ויקרא אלוהים וזע ארץ ולמקווה המים קרא ימים יקרא אלוהים כי טוב. שמעיה וארץ עליון קיבלו מהם. שמעיה אומר אוהב את המלאכה ושעה ואת המלאכתות ואל תתוודע לרשות. ואז אלוהים את אלקיה והבדל בין המים אסר מתחת אלקיה בין המים על ויהי כן. נתניה בלי אומר הרחק משכן רע המשכה ויאל אל תקבל הרסה ואל תתייאש מן בפרנות. Bersit bungkat sangge patinin baltam zol zu vanase zule nilakhat aumin zinkakhat aum kidin ninitsan naitai berkavot nachi כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ואמרך כולם צדיקים, לעולם יורשו ארץ נצר מתי מעשה ידי להתאפר. יהודה בן טבע ושמעון בן שטר קיבלו מהם. יהודה בן טבע אומר אל תעש עצמך כעורכי הדינים וכשיהיו בעלי הדין עומדים לפניך יהיו בעיניך כרשעים וכשנפטרים מלפניך יהיו בעיניך כזקין כשקיבלו עליהם את הדין. ויאמר אלוהים יקבו המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה היבשה ויהיה כאן. שמעון בן שטח אומר אבי מרבה לחכות את העדים ובי זהיר בדבריך שמע מתוכם ילמדו לשקר. בראשית bungkat sanggup
Hichon patin tui pila chu vantam zolung kidal hanlang tui pi chu langa dal tananati. Torah tzivah lanu Moshe morashat teirat Yaakov. Torah tzivah lanu Moshe morashat teirat Yaakov.